ויגן אקטיב וקיבלתי את סל ההטבות המטורף הזה. אני מאוד מאוד סקרנית לראות מה יש פה בפנים. בואו נבדוק. אני אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל, יש פה שווי של מוצרים טבעוניים בסך 600 שקלים. איזה כיף! עוגיות קוסמין ושוקולד צ'יפס על בסיס אגוזי לוז תכונים, משקה חדש של קוקוס בטעם שוקולד של אלפרו, נראה מצוין. זה מעניין, תערובת להכנת בשר טחון מהצומח. ממרח טחינה עם סילן. אני לא חושבת שיש חיים בלי טחינה בשיא הכנות. שתי טבליות של נוגת אגוזים, שוקולד לבן עם נוגת. קוויאר טבעוני? מה? אבקת פרוטאין טבעונית נטולת גלוטן, אני חייבת לבדוק את זה. סוכריות גומי אורגניות בטעם פירות, בטוח הרבה יותר בריא מכל מה שיש בג'לטין. ומשחת שיניים של ג'ייסון, מי ידע שהיא טבעונית? איזה כיף! וכמובן, הנה הכרטיס ויגן אקטיב שלי שמקנה לי הנחות ביותר מ-100 בתי עסק שונים ברחבי הארץ. הרווחתי את כל זה, וגם אני יודעת שתרומה קטנה שלי בחודש הולכת לכיוון פרויקטים גדולים שיכולים לשנות את המציאות ולעזור לכל כך הרבה אנשים לגלות את הטבעונות. פשוט מדהים, ואני ממש ממליצה לכם להצטרף, וברשותכם אני עכשיו הולכת ליהנות מכל זה. ביי!